עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. היי, וברוכים הבאים למעבדה להגשמת חלומות, המקום בו לומדים איך להגשים חלומות. האורחת של היום נמצאת ברשימת האורחים שאני חולם להזמין לכאן כבר הרבה מאוד זמן, ומה שזירז את ההזמנה שלה זה שיר חדש שמשודר באימילו ברדיו ועונה לשם לא מוותרת על חלומות ורודים, והולך ככה. את הדרך אני הולכת, יש סיפור מאחוריי. יש ילדה שמחכה לי כל חיי. יש חוטים קרועים בפנים בדרך אל עצמי. אני הולכת יחפה. אזיקים של גיל וזמן שנספיק לשנות, כמה מים עוד צריך כדי לשבור את החומות. סיכויים של גיל וזמן והתקווה שלא עבדה, והנר ממשיך לדלוק. אז אני ממשיכה, ורגליי כואבות, קוצים. לא מוותרת על חלומות ורודים, לא מוותרת על חלומות ורודים. אגב, זה לא השיר היחידי שהיא כתבה על חלומות, כי לפני כמה שנים יצא לשיר שנקרא ים של חלומות, שמילותיו הם כאלו. משנה שעברה לשנה חדשה, כלום לא השתנה, יש לי הכל ואין לי כלום. האורחת שלי היום היא זמרת יוצרת, פזמונאית ומלחינה, שהחלה את דרכה כזמרת ליווי אי שם מזמן של מתי כספי. ולמרות ההתחלה המאוד מאוד מרשימה, אולי בגלל חששות היא הלכה לעבוד במשהו לחלוטין אחר, בתור מרכזנית בעיתון. לאחר שהכירה את ארקדי דוכין, היא זכתה לדחיפה ועידוד להקליט חומרים משלה, אבל מה שנתן לה את הפריצה הגדולה היה דווקא השיר, בגלל הרוח של חינה, לאחיה שלומי שבת, למילים של מיכה שטרית. לאחר שני אלבומים, היא כתבה ולחינה לזמרים רבים, ביניהם אפרים שמיר, גלי אתרי, חווה אלברשטיין, נתי לוי, ריטה, נורית גלרון, תמר גלעדי, רינת גבאי, דין דין אביב, טל סונדק, ובמקביל המשיכה להקליט שירים שהם לעיתים גדולים כגון תמיד יחכו לך, חתיכת שמיים ועוד. לאורך השנים היא דיברה לא מעט על שיתופי הפעולה, הזוגיות עם ארקדי דוכין, על ביתה שימצא, ועל היחסים עם אחיה, שלומי שבת. אבל אותי מעניין לגלות מה מסתתר לה ברשימת החלומות. שלום ללאה שבת. אהלן, אהלן. היי, מה שלומך? בסדר, הקשבתי לך בקשב רב. זה את, פחות או יותר. פחות או יותר. פחות או יותר. כן. אז אני אתחיל דווקא באמת מהשיר הנפלא, שמתנגן עכשיו ברדיו וככה זוכה לחיבוק והצלחה, וזה לא השיר הראשון שלך שנוגע בחלומות, באמת יש, אני חושב, שני דברים שמאוד בולטים ביצירה שלך, זה האהבה, כמו אצל הרבה מאוד כותבים, וחלומות. את אדם חולם? וטבע, המון טבע. נכון. אני אדם חולם, כן, כן. חולמת, חולמת וזה מחזק וזה דוחף, נותן כוח, כן. חולמת וגם מגשימה? חולמת וגם מגשימה, אבל החלומות הם, אתה יודע, הם כל מיני. אז כשתשאל אותי, אני אגיד לך, מה החלומות. אוקיי, אז אנחנו נגיע עוד מעט לרשימת החלומות שלך. אגב, את אדם של רשימות? את כזה יושבת מדי פעם ועושה לך רשימות? כי אני יודע שאת כותבת. מעט, מעט מאוד. אני, קשה לי עם הדברים האלה, למרות שאני מודעת לחשיבות שלהם, זה יכול להיות מאוד חשוב, מסדר את הראש ועושה סדר בכלל. אבל אני פחות כזאת, זה לא כזה מצליח לי. אוקיי. לעשות את זה. אז נדבר, ואולי אני אצליח קצת לסייע לך עם הסוגיה, כי אני חושב שיש משהו, בעיקר בעידן שבו אנחנו חיים, העידן המאוד מאוד רועש הזה של הפרעות קשב וריכוז, שהן כבר חברתיות. שיש לי, כן. שלכולנו יש, למיין. אני חושב שיש משהו שבאמת נורא נורא מפקס, ונורא נורא ממקד, אבל כמובן שאת יודעת, מה שנקרא לרשום זאת רק ההתחלה, כי יש לבצע. אבל אני רוצה רגע ללכת ולדבר איתך בחלק הראשון של השיחה, באמת על הקריירה שלך. כשהיית קטנה, דמיינת, חלמת, ראית את כל זה קורה לך? כן, כן. כן? איזה כן, כן. כן, זה ממש כן, כאילו. אני הלכתי בתור ילדה קטנה שם בשכונה, איפה שגדלתי באיזשהו יישוב, שנקרא יהוד, קטן מאוד. אין שם הרבה, אתה יודע, החלומות שלך זה רק למעלה, אתה צריך לעלות. אין לך הרבה מי לדבר על החלומות שלך. גם גרתם בבית מאוד מאוד צנוע ממה שאני יודע, נכון? גרנו בבית ערבי, שהשירותים היו בחוץ. והייתי הולכת ומסתכלת לשמיים וחולמת את זה, אתה יודע, עיניים מבריקות של ילדה עם טלטלים וג'ינג'י, וזה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה. אז זה פתח לי את הלב, זה נתן לי את הביטחון, כי זה הכל בא ממני, זאת אומרת, אף אחד לא אמר לי, לכי תיזמר את התיכולה, זה לא היה איפה שאני גדלתי. כן. זה הכל היה צריך לבוא מתוכי, וזה מה שקרה באמת, הדברים באו מתוכי. אבל נגיד כשאיבת רצון בבית, אפרופו, את יודעת, באמת בית של פעם,
הייתה תמיכה, היה, כי יש המון סיפור, נגיד שרית חדד, שמספרת שאבא שלה התנגד, שהיא חמקה מהחלון כדי לצאת לשיר. איך זה היה אצלך? אצלי לא הייתה שום קבלה על העניין הזה, אתה יודע, אני גם לא הייתי במצב שבכלל לדבר על הדברים שלי. אתה יודע, זה חלומות שחלמתי בתוכי. האבא שלי, בעיקר, אתה יודע, הוא היה מבסוט כשהוא ראה שהדבר הזה עובד. שאפשר, שיש בזה כסף, בעיקר, אתה יודע, וכבוד. כן. כסף וכבוד, אבל כל עד אז הוא לא עודד את זה בכלל, בטח שלא אצלי, כי אני בת. יש גם עניין של בן בת. אז הייתי צריכה ממש לחלום חזק. אז את יודעת, אז זה נורא מעניין אותי, אני אומר את זה גם לטובת המאזינים, כי שוב, והצופים, כי המטרה של באמת ההקלטה הזאת, ללמד אנשים. כן. כי עכשיו יכול להיות שיש מישהי מאוד מאוד מוכשרת, שגדלה לצורך העניין בדימונה, גדרה, או בני ברק. נכון. והיא רוצה, אבל יש מגבלות חברתיות, או הוריות. כן. למרות שבאמת... זה גם יכול להיות בתל אביב, אתה יודע, זה נורא תלוי איפה... אצל מי אתה גדל? כן. מי מגדל אותך? כן. ואני חושבת שזה מאוד חשוב באמת, אפילו יש לי לפעמים מחשבות שלעשות מופע כזה, ששם אני מספרת על עצמי, כי אני כן מרגישה שהייתי צריכה... לפרוץ? לפרוץ ולהילחם בכל מיני חומות, בלי להאשים אף אחד, כן. אבל יש חומות. אז איך עשית את זה? איך פרצת את החומות, את ההגבלות האלה? יש משהו שקוראים לו נשמה, אוקיי? והנשמה לא יכולה לשבת בשקט. היא לא יכולה לראות את הבן אדם גוסס. אוקיי? אז עד כמה שיכולתי למשוך את זה, משכתי, מבחינת החומות שהייתי צריכה להוריד, אבל אז אני זוכרת שהגעתי למצב שהחומה נכנסה לי עוד שנייה, זה כבר... בפנים. היה מיישר לי את הפרצוף. שמה הבנתי שאני חייבת להיכנס. אין לי ברירה אחרת. עכשיו, יש אנשים שמתחילים לשיר, ומשהו לא עובד, והם עוזבים את זה. אז או שזה לא בנשמה שלהם באמת כזה עמוק. כן. או שהפחד ההוא יותר חזק מזה, אני לא יודעת, זה מוות. זה דבר של מוות. וכשהנשמה, אז זה בדרך כלל אין לך ברירה, כאילו. משהו נורא חזק, כאילו, אתה נהיה בן אדם נורא עצוב. אם אתה לא מממש את עצמך. אם אתה לא מממש את עצמך. כן. זה נכון, את יודעת, אני הרבה פעמים פוגש קהל ומדבר איתם על הגשמת חלומות, ומספרים לי, כן, התקשרתי להוא, פניתי להוא, אמרו לי לא, נעלבתי והפסקתי, ואני אומר, מה, בגלל שמישהו אמר לך לא? איך את עם לא? איך את מתמודדת עם לא? לא פשוט, אבל זה לא מה שאתה יודע. יש המון לאים, המון ברברה סטרייסנד קיבלה מיליון לאים, אתה אומר. כן. כל העניין, כל הלימוד, אחד הלימודים, אחד החלומות שלי, הוא לחיות בפנים ולא בחוץ. מה זה אומר? זה אומר להקשיב לעצמי, להאמין בעצמי, לסמוך על עצמי, לאהוב את עצמי, גם כשבחוץ, לא לתת לבחוץ להחליט עליי. כן, ואני אחת שנתנה המון לבחוץ, ועדיין נותנת, וזה אחד החלומות שלי. וואלה. ונכון לגיל 66, איזה ציון את נותנת לעצמך מ-1 עד 100, בהצלחת הדבר? בהתקדמות אתה אומר. כן. יש לי עוד המון דרך לעשות. בסדר, יש לך עוד 60 שנה לפנייך, אז יש על מה לעבוד. בעזרת השם. תגידי, אני חוזר שוב לילדות, לנערות, להתחלה. מי כן היה האדם שהיה עבורך רוח גבית שהאמין בך? כי אני מאמין שכל אדם חייב שיהיה מאחוריו שגריר. נכון, מישהו שיאמין בו. רבי נחמן אומר, כל אחד צריך בן אדם שיאמין בו. אני חושבת שסבתא שלי הייתה, אבל אתה יודע, היא לא אמרה לי, לכי תעשי, היא פשוט נורא אהבה אותי. היא אהבה אותי ואת האחים שלי, והאהבה הזאת, זה הדבר שקיבלתי ממנו המון כוח. ואמא שלי גם הייתה, אבל אמא שלי, היא הייתה צריכה להתעסק במיליון דברים, כאילו לעצמה, אז סבתא שלי זה היה יותר נקי, אהבה יותר... אין סופית כזאת, הרגשתי אותה ככה, אתה מבין? ותגידי, זה נכון אגב, הפרט מידע שציינתי בהתחלה, שבאמת עשית קולות באלבום של מתי כספי, ולא היית בטוחה שיש פרנסה במקצוע, אז הלכת לעבוד במשהו בתור מרכזנית? לא, לא, תראה, יש כמה דברים נכונים, ויש כמה דברים לא נכונים. אוקיי, אני מתנצל. לא, לא, הכל בסדר. הפריצה שלי לא התחילה בגלל הרוח, הפריצה שלי התחילה קודם, בתקליט הראשון שלי, שלומי היה בכלל בארצות הברית. אוקיי. אז זה התחיל שם, עם השיר הראשון שהוצאתי לרדיו, הקטע של לעבוד, תשמע, אני לקח לי זמן לצאת, בגלל כל החומות שדיברתי עליהם קודם. כן.
וזה אני כן יכולה להיות שליחה טובה של אנשים שתקוע להם, שהם תקועים. לא בגלל הפרנסה. הפרנסה זה כי תמיד עבדתי ותמיד התפרנסתי ותמיד דאגתי לעצמי מגיל מאוד צעיר. זה פשוט באמת המעצורים, מה שהרזיק אותי בפנימיות, כל הקולות והמחשבות, השליליות הזאת, כן. חוסר אמונה, חוסר ביטחון, דברים מדומיינים, אבל שמשפיעים עליך. ברור, אגב, כל מה שמציינת כאן, אני חושב שכל מי שיקשיב או יצפה בנו יוכל להזדהות, כי כל הפחד של מה יגידו ומה יהיה, והסביבה שתומכת או לא תומכת, ודעות, וכמובן אנחנו לעצמנו, אני לא מספיק טוב, השיפוטיות, אגב, זה מדהים כמה אנחנו שיפוטיים כלפי עצמנו. וואו. נכון? וואו. אני, וואו. את יודעת, זה כמו ש, את יודעת, לפעמים אנחנו רואים תמונה שלנו לפני עשור או שני עשורים, ואת אומר, וואו, דווקא הייתי חמודה, מה רציתי מעצמי? נכון, נכון, תודה מי אמרה את זה? נו. זה הריר החריפאי, אתה מכיר אותה, השחקנית. היא דיברה על זה בדיוק, שהייתה צעירה, היא חשבה שהיא לא יפה. ואז אחרי כמה שנים הסתכלת ואמרה, וואו, למה חשבתי כך? כן, יש לנו נטייה נורא להחמיר עם עצמנו. נכון, יש לנו נטייה להחמיר עם עצמנו, וזאת הדרך, זאת העבודה. כן. זה באמת, אני לא צוחקת, אלה החלומות שלי. בתחום הזה, כי כל היתר, אתה יודע, יש לי מלא חלומות במוזיקה, אני מפוצצת חלומות, אבל אני יודעת שכשזה יהיה, אז הכל יהיה, אז אני כאילו הולכת לשורש. כן, אז איך את עובדת על השורש? מה? טיפול פסיכולוגי, NLP, אני יודע שתורה, התחזקת בשנים האחרונות? אני מתחזקת מרגע לרגע, כי אין לי מה לחפש בחוץ. אני יודעת את זה בשכל, אני יכולה להגיד את זה, בפועל אני עוד לא שם, אבל באמת אין לי מה לחפש בחוץ, ויותר מזה, הדברים הם לא תמיד בידיים שלנו, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים הכל, ודווקא האנשים שיודעים את זה הכי טוב, זה אנשים קיבלו כפות, והם כל, אתה יודע, שינו להם את הצורה. כן. כאילו, עם כל הנפיחות הזאת, תמיד זו, או מה שעולה לי תמיד זה לחם ומצה, הלחם שמן בנפור, צעי דקה כזאת. אז אני, היום בבוקר קמתי ואמרתי, אני משחררת. אתה יודע, אני מתעסקת עם כמה דברים בחיים שלי האישיים, שדברים כזה, ואני אומרת, טוב, אני רוצה לשחרר, אני רוצה להעביר את זה אליך. כן. עכשיו, זה דיבור, אני עוד לא הגעתי לשם, אתה יודע, אני מצטטת, אבל אני מאמינה בזה, ואני יודעת שזה קיים. אני גם רואה אנשים שהגיעו למקום הזה. כן. אז לשם אני חולמת. אז את יודעת, אני חייב לשאול, אפרופו, את אומרת, יש דברים שהם גדולים מאיתנו ולא בשליטתנו, אנחנו נמצאים 8 חודשים אל תוך המלחמה הנוראית שהתחילה באוקטובר, מפונים, הרוגים, חיילים, חטופים, איפה זה תפס אותך במובן הנפשי? זאת אומרת, האם זה גרם לך להגיד, אוקיי, באמת, זה לא בשליטתי, אז אני מנצל את כל רגע שאני פה על פני הקרקע, ואני עושה עוד יותר, או צ'יל אאוט, כי זה לא תלוי בי? לא, זה מלא דברים. כשאמרתי, אני אתחיל, ארזור רגע אחורה, כשאמרתי, זה גדול ממני, זה לא הכוונה שזה גדול ממני, זה הכוונה שאני פועלת ממקומות שהם לא, הם לא נכונים, מתוך הקליפות, מתוך האגו, מתוך... שמה זה גדול, תמיד, שמה אין לי את התשובה. ולכן אני אומרת, משמה אני רוצה לעזוב, משמה אני רוצה לרדת, אתה יודע, מהמלחמה, מהגישה במלחמתיות של כעס ושל נקמנות ושל קנאה ושל... כן, זה קיים בך, כי את נראית הכי לא כעס וקנאה. בטח שכן, לגמרי. כל זה בגדול. אני גם מקבלת את זה. העבודה, אחד החלומות שלי, זה לקבל את זה, לא לכעוס, לא לתת עוד קצת יותר ממה שיש גם ככה. כן. אבל מה, קנאה מה, נגיד, במישהי אחרת שאת רואה במקצוע, שאת אומרת, למה היא ככה ואני ככה? תראה, בדרך כלל שבן אדם מקנה, ברוב המקרים זה כי הוא מרגיש חסר. הוא לא רואה את ה-100% טוב של עצמו. הקנאה שלי היא לא כזאת, שאתה יודע, שמשתלטת לי על החיים. לא, אני יכולה להרגיש... אם אני רואה למשל, אני קצת עכשיו בחיפוש אחרי, בקריירה שלי אני באיזשהו חיפוש,
ואם אני מסתכלת אחורה, אני אראה את עצמי הרבה פעמים בחיפוש. וכאז אני בחיפוש של, של אנשים לעבוד איתם, אנשים נכונים לעבוד איתם והכל. אז כשאני רואה כל מיני פרסומות כאלה של זמרים שהם לך עם מלא הופעות וזה, אז אני אומרת, אני רוצה גם, אבל אז אני נזכרת שלא צריך להסתכל לחוצה. שאתה מבין מה אני אומר? כן. שכל דבר גם בזמנו, וגם יש לי את זה, זה לא שאין לי את זה. יש לי, זה דברים שאני צריכה לברר, ולהגיע... אני גם חושב, בהמשך למה שאת אומרת, שאת יודעת, אנחנו מבזבזים כל כך הרבה אנרגיה, בלהביט הצידה. כן. את יודעת, על הדשא של השכן, שלו היינו מרוכזים בעצמנו, היה לנו לא רק דשא, אלא היה לנו יער. כאילו, מרוב שהוא היה ירוק. יער ונער עובר שם כזה. ממש ככה. אבל את יודעת, זה מעניין, כי אני עוקב אחרייך שנים, גם במוזיקה שלך וגם ברעיונות, אני ככה מדי פעם שומע אותך, מדברת, וכאילו נראה לי שאת בתוך המסע הזה והחיפוש הרבה מאוד שנים. אין איזה רגע שאתה אומר, אוקיי, חיפשתי, ביררתי, למדתי, יאללה, די, בוא נתקדם, בוא נניח את השדים מאחורה. לא נראה לי שזה העניין. לא נראה לי שהעניין הוא לשבת ולהגיד, יאללה, טוב, די, תביא איזה, תגיד לי, תביא איזה סיגריה עם איזה גרס או משהו כזה. אני יצאתי מזה, די, אין לי כוח. יש כאילו תחנות שאתה עוצר כזה, רגע, לא תחנות, אלא רגעים שאתה אומר, אוקיי, כמו הבוקר, שאמרתי, אוקיי, זה גדול אליי, אני לא יודעת מה לעשות, לא יודעת מה להחליט, לא יודעת למי להאמין, השאלות האלה. קוראים לזה עץ הדעת, טוב או רע. נכון? כזה. אז אמרתי, אוקיי, אני עוזבת את זה. יש עניין, כן, אני יכולה להגיד לך שאתה מבין שכל הגודל הזה, הכל מתרכז למקום של תהיה שמח, תראה את הטוב שלך. תתחיל לראות את הטוב שלך עכשיו. הטוב לא חייב להיות מופע סולד אאוט בקיסריה. הטוב יכול להיות גם הנס קפה שהמתוק הזה הכין לי. כן, שחר. שחר, כן. זה לא נס קפה, זה ספרסו ארוך. אוקיי, תודה שחר. תודה. אתה מבין, לראות דברים קטנים גם, לראות את הטוב, לראות את הטוב שלך. להודות, על היש. להודות, ההודיה הזאת, על כל דבר קטן. כן, אגב, באחד הפרקים כאן בפודקאסט המעבדה להגשמת חלומות, אפשר לחפש את זה בארכיון, יש פרק שלם שמדבר על חשיבות ההודעה, אני אגב, את יודעת, כל לפני השינה, שנים, עשרות שנים כבר כותב בפנקס קטן ליד המיטה, חמישה דברים שעשו לי את היום, וגם את בנותיי, אני שואל כל לפני השינה, מה היה הדבר הכי כיפי? אז הבת שלי הקטנה, שהיא כבר די גדולה, היא בת 10.5, היא כבר מאומנת בראש, היא יודעת שבערב אני אשאל מה היה הכי כיף, אז היא כבר מודיעה לי שעה לפני, נכון. שהיום היה הכי כיף המנגל, או הביקור אצל חברה, או כל היום. וזה ממש לאמן את המוח. זה דבר מה זה חשוב שאתה עושה עם הילדים, עם הבנות. כן. זה על מהגיל הזה כבר, להבין שצריך להודות, לראות את הטוב. ואם אתה מדבר על מה שאמרת קודם, אז זה הסיפור, לראות את הטוב. כן. זה דיבור ישן, אתה יודע, כל אחד יש לו את הדיבור שלו. אמא שלי, שהיו שואלים אותה מה שלומך, אז היא אומרת, נגיד טוף, שיהיה טוף. וזה הכל, וזה נכון, זאת אמת. כן. להיות שמח בחלקך. מי הוא העשיר השמח בחלקו? נכון, אבל איך אפשר, אני חוזר שוב לאירועי אוקטובר ואילך, איך אפשר לשמוח, איך אפשר לגייס כוחות, אחרי האסון הזה שאנחנו עדיין מתבוססים בתוכו, 8 חודשים אחרי, איך את מצליחה את באופן אישי לגייס כוחות? אני כל הזמן, אתה יודע, כל הזמן עולה לי משהו אחר, קודם כל כאב תמידי, ואני נורא רוצה להירתם כמה שיותר, אני רוצה מאוד להירתם, זה מה שזה, הלכתי לבקר את שלי שם טוב, אמא של עומר שם טוב, והאמת שהיא נתנה לי שם, היא נתנה לנו דיבור שכולנו שם התעלפנו. ואחד החבר'ה שבאתי איתם אליה, אז חברים שלי, מישהו אמר לה, אחד מהם אמר לה, את לא לבד. אז היא אמרה לו, אני ועוד איך לבד. אני ועוד איך לבד. ואז היא נתנה דוגמה על עצמה, כשגילת שליט נחטף. כן. אז היא אמרה, גם אני ישבתי בבית ואמרתי, וואי זה מסכן, אתם לא לבד. תבין, אז נראה לי שבלעשות, זה הכי טוב שאפשר זה. כן. עכשיו אני מופיעה פה ומופיעה שם, בהתחלה הופעתי הרבה הרבה יותר, זה קצת נרגע, ואני צריכה להביא את עצמי עוד פעם למצב של
יותר עשייה ממה שאני עושה. הלכתי לכיכר החטופים כמה וכמה פעמים, אני הולכת עם הגיטרה ומנגנת, וזה מדהים לראות איך אני באה עם גיטרה לבד, אף אחד לא, ואז אחרי כמה זמן נהיה מעגל. אתה מבין, כולנו ביחד. כן, יש, אני חושב שבכלל יש כוח לעשייה, לאקטיביות. אני יודע שאני, אני אדם די בריא בנפשו, אבל יש לי בקרים פעם בכמה חודשים, שאני קם כזה במין מצב רוח נחס. קורה. כן, בטח. ואני יודע שברגע שאני קם מהמיטה ומתחיל לעשות דברים, לא משנה מה, לצורך העניין, מנקה את הקריות בסלון, אני כבר מרגיש הרבה יותר טוב, אני מרגיש בשליטה. שזה חלק מהעניין, בלעשות. כן, שאתה מרגיש שאתה שולט בסיטואציה שלך. אז דווקא העניין של השליטה, זה הדבר שדיברתי עליו. אני לא חושבת ששליטה זה, נראה לי זה, אתה זז, אתה כאילו, אתה זז, אתה עושה משהו, יש בזה חיים, זה חיות, זה עשייה. בדיוק. זאת עשייה. נכון. זה פחות שליטה, ובאמת העניין של השליטה, שאני לא עד הסוף מבינה את העומק של הדבר הזה, אבל אני חושבת שדווקא כמה שאנחנו, כי היום אני שחררתי מהשליטה. יש לי עניינים עם זוגיות, יש לי איזה עניינים עם זה, יש לי איזה עניינים עם הקריירה. תראה, אוקיי, אני, תעשה אתה. רגע, אבל אני חייב רגע לשאול משהו, כי את אומרת, ברגע שאתה אומר, יש לי עניינים, אני משחררת לבורא עולם, או למי שזה לא יהיה, או לכוחות העל של הטבע הזה, זה קצת אולי, כן, אבל צריך להבין, לא, לא, זה לא, אולי זה קצת להפקיר את חייך. אז זהו, אז זה בדיוק המקום הזה, כן, שאתה אומר שליטה. כן. אני יודע מה אני עושה, אני שולט, אתה לא שולט. כן. הנה, תראה מה קרה לנו פה, מה קרה לנו עם הקורונה, אנחנו לא שולטים בכלום. ברור, אני לא שולט. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, כן. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. כן. צריך להגביר את ההשתדלות. כן. את ההשתדלות לעשות ממקום של חיים, של טוב, של, אתה יודע, גם שיש קולות בפנים, כאילו, וואו, אם מישהו היה מקליט את הקולות שלי בפנים, הוא היה מת. אגב, אני חושב שאת הרבה, לאורך כל השנים, גם בגזרה המקצועית וגם האישית, מאוד השתדלת ומשתדלת, נגיד, תקני אותי אם אני טועה, שוב, מתוך דברים שקראתי, בתחילת הדרך שלך, בעצם את מימנת לעצמך את המוזיקה. הכל. נכון? כן, שזה היה עכשיו. מאוד מאוד, היום זה מאוד מקובל, אבל פעם לפני כן. 30-40 שנה זה היה כזה, מה? כאילו, כן, אני מימנתי לעצמי את, זה התחיל מתקליט שנקרא צל הלב תקין, ששם קיבלתי הצעה מחברת התקליטים, שהייתה יותר כמו הצעת, כמו חוזה עבדות, ברור. כזה, בקוטנה לקטוף עם הקושים. כן. ואמרתי לו, אני לא עושה את זה, וזאת הייתה אחת התקופות הקשות בחיי, אז ארקדי ואני נפרדנו, כן. והייתה איזו התמוטטות כזאת, ועדיין מבעד לזה, לחלשה שהייתי, אבל ראיתי שזה לא זה, ואז הלכתי והקלטתי לבד, וזו גם הייתה הצלחה מהבחינה המסחרית, שזה מחר והכל, וראיתי מזה גם כסף, זה מגניב. ועד עכשיו אני עושה את זה, עד עכשיו אני עושה את זה. בעצם, אני לא בטוחה שזה העניין, כאילו, עכשיו, כאילו, כן. שאני אעשה את זה לבד, יקליט לבד, אבל אני לא מחכה, אתה יודע, אם אין לי את המקום והכתובת לדבר הזה, שזה כן. מסודר וזה נכון וכל, אני לא מחכה, אני רוצה, אני מקליטה. אני חושב שזה, אגב, מדהים, היום אולי זה פחות מרגש שמישהו ישמע את זה, כי באמת כל חברות התקליטים הם כבר, הם לא קיימות בתכלס, הם מחזיקות אולי זכויות של שירים ישנים. היום באמת כל אומן יש לו בבית מחשב, אולפן, שולח למתופף, שולח לגיטריסט, שולח ליוטיוב, מעלה לספוטיפיי, והשאר היסטוריה. אבל אז, לפני 30 שנה, זה היה מאוד מאוד פורץ דרך. אני חושב שעוד משהו אפרופו השתדלות ופריצה דרך, גם העובדה שבחרת להיות אם יחידנית, בגיל גם יחסית מאוחר, נכון? 47? כן, 40. הפכתי להיות אמא בגיל 46. כן, 46. שזה מה שנקרא על הקסקס, מבחינה נורמטיבית, מבחינת הנורמה. נורמטיבית. כן. וכמה זה בער בך? זה לא מספיק בער בי, כשהייתי צעירה יותר, זה היה משהו, אני לא יכולה להגיד שלא רציתי ילדים, זאת אומרת, אני יכולה להגיד שלא רציתי ילדים, אבל הסיבה לזה לא הייתה כי באמת בנקי לא רציתי ילדים. אני לא מאמינה שיש כזה דבר. שמישהו יכול להגיד בנקי, אבל עוד פעם, אני לא יודעת, אני מדברת רק מעצמי. יש היום את תנועת ההלורות, לא מעט אנשים שאומרים שהם לא רוצים ילדים, אגב, ממש לאחרונה קראתי. לא, אני יודעת שאנשים אומרים שלא רוצים ילדים, גם אני אמרתי שאני לא רוצה ילדים, אבל אני לא רציתי ילדים מהמקום שלא יכולתי להכיל את זה מבחינה נפשית. כן. אתה יודע, לא ידעתי בדיוק מה קורה לי עם זה,
אבל ידעתי שאני לא באה ממקום של, אני יודעת מה זה אומר, או אני לא יודעת מה זה אומר, אבל אני יודעת מה אני מפסידה פה, ואני לא רוצה. זה לא היה המקום שלי. כן. אני הייתי לא מאורגנת בתוכי לעניין הזה. ואפרופו, אפרופו, אמא, סבתא, אבא, כמה לחצו עלייך, מה קורה, מה קורה, ילדים, לא, ילדים, לא לחצו. לא לחצו? לא, ואני אומרת לצערי. זה, אני חושבת שצריך לא ללחוץ, כי אתה יודע, לוחצים, הילד בורח ועושה את ההפך. כן. לא ללחוץ, אבל להתעניין. להתעניין זה חשוב. מעניין. כן. זה שיעור חשוב שלי. בהורות. כן. אני אומר את זה כי אני בדיוק בפרק זמן שהבנות שלי מתבגרות, ותמיד יש את הגבול הזה בין לחנך, להטיף, להראות את הדרך, ולהביט מהצד ולתת להם את הדרך שלה, לתת, למצוא את הדרך לבד. זה גבול נורא נורא עדין. כן, ודק. נכון, אבל זה באמת, זאת הדרך העיקרית הגדולה בעיניי. כי אתה חייב לראות עם מה הוא בא. כן. כי אם אנחנו כל הזמן אומרים, זה לא, זה כן, זה לא, זה כן, ואנחנו מאיפה באים אנחנו, בעצמנו, אתה יודע, מרוטשים. כן. סוג של, אז אתה נותן לו כאילו, כמו השיר של חנן, לא להעביר לילדים, זה בדיוק את הסריטות. את הסריטות. כן, נמנה לילדים. כן. כן. עכשיו, זה קורה, זה עובר, חלק מהדברים, הפגיעות, זה פה, שם, אבל יש איזה עניין שבכל זאת, שמת לב לזה, כן. שמת לזה המון לב, מה שהתפקשש, התפקשש, כי אנחנו באמת לא גדלים בצורה שלמה ומושלמת, כן. יש לנו בפנים דברים בסדר, אז הולכים ומתעסקים בזה, כן. מחפשים את התשובות, מחפשים את השמחה, מחפשים את התיקונים. אז מה הייתה הנקודה שבה אמרת, זהו, אני הולכת על זה? כל החברות שלי התחילו עם ההריונות שלהם וזה, ואז אני זוכרת שהסתכלתי על עצמי במראה, כאילו בקטע כזה, מהסרטים, הסתכלתי ואמרתי לעצמי, את רוצה ילדים או לא רוצה ילדים? ואז אמרתי, אני רוצה ילדים, ואז ניסיתי להירות, ולא הצלחתי, ואז אימצתי. ואם היית מחזיר אותי אחורה, הייתי מאמצת עוד לפחות שלושה. באמת? כן. וזה לא קל לי, זה לא קל. אבל הייתי מאמצת עוד שלושה. נהיה לי איזה עניין כזה ש... וואו, כאילו, אנשים בבית, משפחה, אתה יודע, העניין הזה, זה עשה לי את החיים, כאילו. כן. זה עשה לי חיים. כן. לא את החיים, זה עשה לי חיים. פתאום אני מתעסקת עם אמאות, מדברת על תבשילים, פתאום אני בחוגים, פתאום אני מתעניינת בתי ספר. מעניין אותך, כי לפעמים זה משעמם, השיח הזה. לא, זה משעמם נורא, אבל לא הייתה לי ברירה, אבל נכנסתי לזה, אתה מבין, עשיתי. פתאום התחלתי סעודות שישי, בזכות דנה, המתוקה כפרה עליה. כן. אמרתי, אני רוצה שיהיה בית פתוח, שתראה בית פתוח, אז התחלתי להזמין אנשים. ואני זוכרת שיום אחד, כאילו גם האנשים שהזמנתי, כל אחד זה כמו הכיסא הזה שיש לך זונה ערבי איזה. דן שילון, המעגל של דן שילון. כן, אז היה לי בן דוד, חברות שלי זוג נשים, לסביות, שכנה, וככה התחלתי לעשות סעודות שישי, התחלתי לבשל ו... וככה, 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 ותמיד יש מה לעשות, ותמיד אפשר לעשות יותר טוב. כן, ותגידי, כמה, מעניין אותי לדעת, אפרופו, זה היה החלום שלך, ילדים, ובאמת זו הייתה האופציה שלך, כמו שדיברת על זה בגלוי כבר הרבה מאוד שנים, על לאמץ. זה לא היה החלום שלי, זה הפך להיות החלום שלי, כשרציתי להיות אימא, כשהבנתי שאני רוצה. כן, ותגידי, מאיזה גיל הדבר הזה היה פתוח מול הבת שלך? זאת הסיטואציה, אימצתי אותך, זאת המשפחה שלנו. מגיל מאוד צעיר האמת, וכל פעם סיפרתי לה את זה לפי הגיל שלה. פעם סיפרתי לה סיפור על דגה שאימא שלה אכלתה ומתה, והיא חיפשה משפחה שתגדל אותה, והיה אז כספיון, אתה כן, יודע. כן, בטח. אז לקחתי את הדגה, והיא שוחה, והיא מגיעה לאיזה משפחה, והיא יוצאת אימא, היא אומרת לה, אני רוצה, אבל לא עשיתי את זה עצוב. אז היא כאילו אומרת, אני רוצה בית, אתם יכולים לגדל אותי? אז האמא אומרת, אמא דגה אומרת, לא, יש לנו המון המון דגים, האמא שלך, ואז באה לה איזה אמא עם טלטלים, קצת שמנמונת כזאת, היא אומרת לה, אני רוצה, כן, בטח, וזה, ככה. אתה יודע, כל פעם סיפרתי לה זה, וברגע שהבנתי שאני יכולה להגיד לה את זה יותר ויותר ויותר, מה שלא סיפרתי לה, מה שלקח לי זמן לספר לה, זה שיש לה אחים ביולוגיים, את זה היה לי קשה לספר. כי נורא רצתה אחים, היא נורא רצתה
למרות שכשבגיל מאוד צעיר, כשהייתה, ואמרתי לה, מה את עושה, אח או כלב? היא אמרה, כלב. אז אמרתי, יופי, אז אני אביא לה כלב. וזה לא היה לי, היה לי קשה, כי ידעתי כמה היא רוצה, באיזשהו שלב כבר, כמובן שסיפרתי לה. והיה חיבור מוצלח בין האחים? לא, האחים הביולוגיים שלה, לא חיים בארץ. היא לא בקשר איתם, אתה יודע. היא לא פתחה את תיק האימוץ שלה. זה לא מעניין אותה. למרות שאני מדי פעם מעלה, כי בעמותות של האימוץ, מה שלמדתי זה, שכמו שצריך לדבר על הדברים שמרגישים, כן. אז מדי פעם אני שואלת אותה, שאלתי אותה, את לא רוצה, מעניין אותה, מה את חושבת, מה זה? תראה, יש לי חברה, היא עולה לי עכשיו לראש, כי אחד הדברים העיקריים שהיה אצלם בבית, יש לה 7 ילדים, זה שכל אחד מדבר וכל אחד יכול לדבר, ולהגיד את דעתו, אני הייתי, יושבתי איתם בסעודות, והייתי מזדעזעת מהקטע של ה... מזדעזעת לטובה. כן, כן, הבנתי. מזדעזעת לטובה. מהפתיחות. מהפתיחות, אתה יודע, כל אחד יכול לדבר, אני... זה אחת ההצעות שלי, אם אני יכולה להציע משהו בהורות, ואתה יודע, אני בצניעות אומרת, באמת לתת לילד לדבר, תן לו לדבר, תשמע מה הוא אומר. תשמע מה, שהיא תשמע, כן. שהילדה בעצמה תשמע. תראי, את יודעת, הסלוגן של העשייה שלי, של הרצאת הרשימה והספר הרשימה, זה חלומות צריך לצעוק. אני מאוד מאמין שאנחנו צריכים לדבר על הכל, גם אם זה לא נעים. אגב, זה גם משהו שאני אומר לבנות שלי, מותר לכן לא להסכים איתי, לבקר אותי, אני יודע להתמודד עם הכל, זה לא היה לי נעים, זה, אבל בואו נדבר. זה לא פשוט. לא פשוט. לא, זה לא פשוט. זה אתגר. בכלל בני אדם. אני חושב שאנחנו גם קצת הולכים אחורה, נהיינו אדם קדמון, אנחנו מתקשרים באימוג'יז. אימוג'י קאקי, אימוג'י סמיילי, אימוג'י לב. כבר אתה לא אומר, אני אוהב אותך. שולח לב. וסיימנו. וזה האתגר, בעיניי של ימינו, לדבר, לדבר, לדבר. כי אני חושב ש... אפילו עכשיו, המפגש הזה, אנחנו מכירים שטחית, פה ושם נפגשנו לאורך השנים, אבל אנחנו לא מכירים, אבל את באה ומניחה את הלב שלך פה, ואני מניח את הלב שלי כאן, וקורה קסם, למרות שאנחנו די זרים. כן. וזה בדיוק העניין. את יודעת, אני חושב שיש עוד משהו נורא מעניין בך. מצד אחד, את יושבת כאן, ואני לא פסיכולוג, כן, אבל אני רק משקף לך. ואת אומרת, פנימי, פנימי, וזה, וקונפליקטים ועניינים, וזה כן שלי ולא שלי, ואני עד שהשורש לא יהיה פתור, וכאילו ואני משחררת לאוויר העולם. ומצד שני, את אדם מאוד מאוד עושה. אפרופו הקריירה שלך. כן, זה לא סותר. והאימוץ, ההחלטה לאמץ בגיל יחסית מאוחר, ולעשות את זה לבד. זה לא סותר, כן, כן. זה לא סותר, אבל כאילו לפעמים מרגיש לי... זה גם רעיון חדש, יובל. הרעיון הזה הוא חדש. להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. כן. הוא רעיון חדש בשבילי. אבל מרגיש לי שאת לא נותנת לעצמך מספיק קרדיט... של אני מסוגלת. כן, אני שופטת... וזה מה שאני חושב שאת צריכה לתקן בך, זה לתת לעצמך, לטפוח על עצמך, להיכנס לגוגל, לקרוא את הוויקיפדיה שלך, גם לתקן אותה, כי התקתי משם שטויות כנראה, ולהגיד, וואלה, וואו, כמה עשיתי. אני מסכימה איתך. אגב, את יודעת, אני חושב ש... אבל מאיך שאני מדברת, נשמע שאני לא רואה את זה? שאת לא מספיק נושמת את זה. עכשיו, זה בסדר, זה גם צניעות, זה חלק ממה שיפה בך, את אחת הזמרות האדירות בישראל, ובאמת אין כתבה ואין ביקורת ואין סינגל שאת מוציאה שלא אומרים אחת הזמרות הגדולות בישראל, וזה נכון. מה שנכון, נכון. מה שנכון, נכון, יודעת, יפה. לא, אבל זה נכון, באמת, ויש בך איזושהי צניעות כובשת, ועדיין, את יודעת, את מכירה את זה, אני עומד מול קהלים כמעט כל יום בארץ ובעולם, והייתי השבוע בפתח תקווה מול 330 איש, והיה לי איזשהו רגע שאני מדבר לקהל, ופתאום זה כמו חוויית חוץ גופית, ואני אומר, וואו, פאק, 330 איש שילמו, באו לשמוע אותי מברבר, וואו, שפולי, ואמרתי את זה כאילו בצניעות, יש לך את הרגע אם שאת אומרת, וואו, כן, כי זה חשוב, אני אומר את זה גם לכל מי שצופה בנו, חשוב, להזכיר לעצמנו את ההישגים, כי אנחנו נוטים להגיד, בסדר, נו יאללה, אז עשיתי זה, לגמרי, עשיתי זה, זה היה לפני 20 שנה. לגמרי. ואם זה קורה לי גם עם אנשים אחרים, למשל, אני בחדר חזרות עם הלהקה שלי, אני רואה את הקלידנית שלי, אני רואה את המתופף, אני רואה את הבסיס, את הגיטריסט, יואו, וואו, איזה מתנות קיבלנו. כן. אבל אתה צודק, צריך יותר. כן, אני חושב שאת באמת צריכה, להזכיר לעצמך דווקא ברגעים, את יודעת, ברגעים החלשים, לכולנו יש, כן, את הרגעי מפח נפש, תהיות גורליות, כאלה, שאתה שואל את עצמך רגע, אז מה, לאן אני הולך, להזכיר
את יודעת, אני אפילו ממליץ את זה באחד הספרים, תעשו רשימה, אני אומר פה לכל מי שמקשיב לנו וצופה בנו, תעשו רשימה של כל ההישגים של חייכם. מי ירדתי 10 קילו, הפסקתי לעשן, אימצתי ילד, קניתי בית, מכרתי אוטו, הרווחתי זה, ותתלו את זה על איזשהו מקום. זה הכל דברים חיצוניים, מה שאתה אומר. חיצוני? לא משנה, אז הפכתי להיות פחות עצבני. אני אומרת לך משהו אחר, הניסיון שאני עושה, כן. אני אומרת לחברה שלי, תגידי 3 דברים טובים על עצמך. ואז היא מתחילה, לגמגם. אני שואלים אותי 3 דברים, אני ישר בום. בבקשה, תגידי לי. אני אישה טובה, אני אישה מצחיקה, ואני מוכשרת מאוד. יופי, אני שמח שאתה אומרת את זה. אני מהממת. את באמת מהממת. באמת מהממת. כן, יש לי את התשובות האלה, אתה מבין? כן. ואני שואל את אנשים, אז לא כל אחד עונה על הוואן, אני חושבת שזה כזה גם טוב בשבילו ש... כן. נגיד לעצמו, למה? אפרופו... אבל אתה צודק, ממה, אני מסכימה איתך, אני אקח את זה מפה. אוקיי, אני צודק. תגידי, אפרופו חלומות, אז גם משהו ש... אני שומע אותך אומרת המון המון שנים בראיונות, את יודעת מה? מה? מה שואלים אותך? זוגיות. וגם פה זה נראה לי שאת באיזה בכבוש עם עצמך, יש, אין, זה, אני לא אספר, אני כן אספר, אני אספר, יש, לא רוצה להרחיב, לא זה. גם עכשיו זרקת לי משהו בפתח הדברים על זוגיות, שזה גם ברשימה שלך. זוגיות זה דבר אישי, אני לא רוצה לדבר על זה. לא, את לא צריכה לפתוח, את בזוגיות? כן. יופי, אני שמח. כן. יופי. אבל 4 שנים לא היית בזוגיות. 5 שנים? את מאורסת? את מאורסת? די! לעת זקנה את מאורסת, יש תקווה. יש תקווה. וואו, איזה יופי. כן. אז איזה יופי, אז תראה, אז אני מכבד את הפרטיות שלך, שלא רוצה, ואגב, אני גם כזה שאני שומר את הזוגיות שלי לעצמי, ולפי אנשים לא מבינים למה, אומרים, מה, אתה מסתיר את הזוגיות? אומרים, לא, זה נורא קדוש לי, וזה אני לא רוצה להוציא החוצה, את הפרטים. בדיוק. אז אני לא אשאל אותך. אני לא מתבחבשת, אבל מה שכן, נכון, יש הרבה שאלות כל הזמן, ואז בגלל שאני לא תמיד רוצה לדבר על זה, זה נראה כאילו איזה, אבל לא, אני פשוט לא... אוקיי, אז וואו, אז את מאורסת, מזל טוב. תודה. יש לנו כותרת. תקשיבי, אז אני לא אשאל אותך על הזוגיות הזאת, שאני שמח שאת מאורסת. היום ממרחק הזמן וממקום הטבעת שאת מראה לי, את יודעת להסביר למה בגזרה הזאת היה שם ריק כל כך הרבה שנים? של הזוגיות? כן. קודם כל זה לא היה כזה ריק. כאילו, היו לי. לא, תודה. אני לא אחת שלא יכולה להישאר לבד. יש אנשים שרצים מדבר לדבר. כן. אני לא רצה מדבר לדבר. אני... זוגיות קשה לי, כמו לכולם, פחות או יותר. זה לא קל להתמודד עם... אתה יודע. זה מעלה לך, זה מציף לך, זה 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 זה. בזוגיות הזאת אני מאוד רוצה להצליח, ואני עושה שם מאמצים ו... ואני רואה, זה המון עבודה, זה כל הזמן המון המון עבודה. זה הדבר, זה פשוט, קל לי להיות לבד, אבל כבר לא נוח לי להיות לבד. כי אני לא יכולה לחבש לעצמי את השכל ולהגיד, איזה כיף לי להיות לבד וזהו. לא, כיף להיות לבד, אבל אני רוצה זוגיות, ואני חושבת שהעניין זה לקחת את הלבד גם בתוך זוגיות. שבן אדם מגיע, יש את הזוגיות האלה שאני, לא, אתה לא הולך בלעדיי. יש לי כזאת חברה, לא, היא לא הולכת, כן. כזה. זה אנחנו צריכים ללמוד לשחרר, ואז לא נהיה כאלה. יש לי איזו חברה שלא רק לא תזהה את עצמה, או שכן, אבל אף אחד לא יודע. הבעל שלה נורא אוהב לשחק 6 מש, אבל היא נותנת לו רק פעם בשבוע, לא פעמיים. עכשיו, אני לא שופטת, למה? כי אני רואה גם את עצמי, איך... זה לא בא בילד אין תמיד, לא כן. כולם יודעים לשחרר. מה בא אמיתי, צריך לעבוד כן. על זה. כן. אתה רוצה בן אדם מאושר לידך, נכון, שמח. נכון. מזכיר לי את סטינג שכתב את Everywhere You Go, ואז If You Love Somebody, Set Them Free. כן. נכון, זה כאילו שני הקצוות. אני חושבת שצריך לשחרר, ואם זה קשה לך לשחרר, אז תעבוד על זה. כן. רגע, אז מתי התארסתם לאחרונה? מבחינתי זה חתונה כבר, זה לא... וואו. זה לא אירוסין, זה כבר... זה חתונה. אוקיי. לפני... כמה זה היה? שנה בערך. איזה יופי. תראי איך הכרשת את זה מהתקשורת, אה? הכרשתי. אבל את יודעת, זה מדהים, וזה באמת נותן תקווה, כי התארחו כאן בפרקים בעבר, שאפשר למצוא בארכיון, דפנה הרמוני, ועודתה. ו...
מי עוד, אני בכוונה מציין נשים שכבר חצו את שנות ה-60 וה-70, ודיברו על אהבה וזוגיות, וקצת היו סקפטיות אם אפשר למצוא את זה, וזה כיף לשמוע שמה שנקרא בגיל 60 פלוס, מצאת לך את המקום, ואסור להתייאש, אני חושב שאסור להתייאש, ולהאמין, אגב, את יודעת, להאמין, כן. את מדברת פה על אלוהים בין השאר, ואני מאמין שבכדי להגשים חלומות צריך להאמין שהדברים יקרו. לאו דווקא מי שרוצה יכול לבחור להאמין באלוהים, אבל להאמין שזה יקרה. וזה לא מאוחר מדי למצוא אהבה ולהתארס בגיל 60 פלוס. להתחתן. או להתחתן. כן. אני לא יודע, אתה מדבר ומה שעולה לי בראש להגיד זה כאילו שהבן אדם, הלוואי שאני אזכה לזה, באמת שהבן אדם יצא מתוך עצמו, מתוך מה שהפך להיות עצמו. כן. וחפש לראות מה עוד יש בו, מה עוד הוא יכול להיות. כן. כי אני מרגישה את זה, זה באמת אחד החלומות. עכשיו, אני לא אומרת את זה מתוך מקום של... שמע, אני יכולה לבוא ולהגיד לך, אני רוצה להופיע בקיסריה, אני רוצה להופיע בהיכל התרבות, אני רוצה להופיע ולהגיד לך, אלה החלומות שלי. כן. ואז אתה תחשוב לעצמך, וואלה, זאת יש לה כאילו רצונות טובים כאלה, היא רוצה גדול, היא רוצה הרבה. אבל אני לא באה עם הגדול והרבה הזה, שאני מאוד, מאוד רוצה אותו, למרות שיש הבדל גדול בין גדול לקטן, מפני ש... בהופעות הקטנות, האינטימיות, אתה רואה את בני נכון. האדם, ואתה סוג של יכול להזמין אותם אליך הביתה. נכון. לסעודה, בגדול, זה נורא גדול, וזה... מרשים. זה נורא מרשים, אבל אין את האינטימיות הזאת, קשה קצת, איתך. כי אתה לא רואה אותם, זה גדול. אז אני אומרת, כאילו, קופצים לי כל מיני רעיונות, אתה יודע, זה שאני באה ומדברת על הנפש, זה כי הכל... מתחיל משם ונמצא משם. זה שצריך להודות ולתפוח על השכם, בטח שכן. ואני אומרת, בן אדם צריך לצאת, כי אנחנו תקועים במה שהפכנו להיות. כן. מה שהפכנו להיות. או בסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. בסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, זה אותו דבר. כן, ואני כן. ואני באמת מאחלת לעצמי כאילו לעשות את זה, כאילו לעשות את זה בטוב, כן. כאילו... זה גדילה, זה לגדול בגדול. לגמרי. אז תאומי, לא נותר לנו הרבה זמן לצערי, מה בכל זאת ברשימת החלומות? בואו רגע נעבור כזה קטגוריות, נגיד מקצועית. מה היית רוצה? מקצועית. כן, נגיד. באמת, מקצועית הייתי רוצה למצוא את עצמי, עובדת עם אנשים, לא קרה לי עדיין העניין הזה, של לעבוד עם אנשים שמתאימים לי, ושאנחנו כזה עובדים טוב ביחד. אני מאוד רוצה את זה. ברמת ההפקה, מפיקים? ברמת התכנון הקריירה. כמו ניהול? כן, כמו ניהול. וואלה. כן. אוקיי. כן, זה מצריך אותי לתת את עצמי, זה מצריך אותי לדברים שיש לי איתם, זה קצת קושי. כן. אני מאוד מזדהה עם זה, אגב, כי גם אני, הקריירה שלי קריירה עצמאית, זאת אומרת, הספרים שלי בהוצאה פרטית, ואני מפיק את ההרצאות שלי ואת ההופעות שלי, והיו לי ניסיונות גם עם אנשים, ונורא קשה לי לתת למישהו את הקריירה, כאילו את הכישרון שלי, ולחכות על הספסל עד שהוא יסגור איזה משהו, כשאני יכול לתקתק עניינים. בדיוק, יפה, בדיוק. אז אולי... אז אני יכולה להגיד עכשיו מה אני רוצה, ולהגיד את זה גם לקדוש ברוך. להגיד את זה למצלמה, אולי מישהו... להגיד את זה למצלמה, ולהגיד את זה גם לקדוש ברוך. בבקשה. מה שאני רוצה, זה להגיד מה שאני רוצה. אני רוצה להגיד מה אני רוצה. כן, כן. אני רוצה מופעים גדולים, לא מיליונים, לא כל יום, אבל מופעים גדולים. אני רוצה להקליט בקלות. כן, יש לי שיר, אני הולכת לאולפן, איזה שאני רוצה. כן. אני רוצה לעשות שיתופי פעולה עם זמרים. אני רוצה ערב של זמרים בשירים שלי. מדהים. זה לא בשמיים בכלל. לגמרי. זה רק באמת העניין של הניהול. אגב, אפרופו, אז שנייה, אז רגע, אז אנחנו פה... והיו לי ערבים, עשו לי ערבים. כן, כן, אני יודע, אבל אנחנו פה, את יודעת, בשביל לצעוק חלומות, אז אם יש כרגע מישהו, מישהו שצופים בנו, יכול להיות מישהו מבוסס בתוך התעשייה, מנהל או מנהלת, או לחילופין אולי אפילו מישהו צעיר שאומר, אני... לא, דווקא יש לי כמה כאלה. כן, יש לי כמה כאלה, אז בסדר, אני... בודקת, לא, אבל אם יש איזה מישהו, לא צעיר, אני לא רוצה צעיר. לא צעיר, כן. צעיר כבר יש לי אחד. אוקיי. מה, ירוסים? אבל לא יודעת, אם מישהו בא לו משהו שיגיד. את פתוחה. אבל יש לי כרגע כמה אנשים שאני בקשר איתם בעניין הזה.
אני רוצה, החלום שלי זה באמת להגיד, אני רוצה פה, אני רוצה לשיר עם זאת, אני רוצה להקליט שירים כל הזמן. אוקיי. אני רוצה כל מיני דברים. אני רוצה לעשות את מה שאני יודעת לעשות. מה שאני יודעת ואוהבת. כן. וגם שיתופי פעולה, באמת, אני נורא אוהבת. אבל שיתופי פעולה, מה הבעיה שלך? אני מניח שכל זמר זמרת בישראל, שתתקשרי, תגידי, היי, מדברת ליה שבת, יש לי שיר, בוא נעשה ביחד. אני לא מאמינה את זה כאילו, כמשהו שהוא לא אפשרי. את יוזמת? את מתקשרת? לא, אני לא מתקשרת, אבל לא, אבל יש מי שמתקשר בשבילי, זאת אומרת, זה לא... אוקיי. זה לא עניין, אני... בוא נדבר על חלומות. רגע, נגיד, רק בינינו, מי נגיד היית רוצה שיתוף פעולה? בינינו, כזה. אני לא רוצה להגיד, אתה יודע למה? למה? פעם שאלו את יורם גאון, איזה זמרים אתה אוהב? הוא אמר, אני לא רוצה להגיד, כי אני לא רוצה לפגוע באף אחד. אוקיי. אז אני לא אגיד, אני יכולה להגיד שאני אוהבת לשיר עם כולם. אוקיי. פר, אני אומרת לך אמיתי. אוקיי. אז פינו רוזנבלום, יש לה שיר חדש, אני אחבר ביניכם לדואט. אני מאוד אוהבת אותה, את פינו רוזנבלום, כן. את האומץ שלה. יצא, אני מגניבה, לא. תתפלא לשמוע, אבל יש בה גם תמימות. אני מזהה בתמימות. תבין? ואני מאוד אוהבת אותה. יצא לי לפגוש אותה בפה ובשם, אתה יודע, מקומות. כן. חלומות. בית מגניב כזה לגור בו, עם מלא מרפסת, מלא אור ומלא אוויר ומלא זה. יש לי בית, כן. יש לי דירה משלי, אבל אני רוצה... לשדרג. באמת, כן, אני רוצה לשדרג. אולי בית קרקע, לא בטוח. אז מה הבעיה? לוקחים, מוכרים את הבית, שבטח השביח עם השנים, לוקחים איזה משכנתה נוספת. אני עובד על זה, כן. כן? כן, כן. לא צריכה עזרה, כי אולי יש כאן איזה יועץ משכנתאות שירצה לעזור לך. לא, יש מלא, אל תדאג, אני לא חסר לי. את רואה, את לא מאפשרת לעזור לך, אני פתאום קולט. אני יודעת, אני מטפלת, אני כבר עושה. לא, אבל זה נכון. אבל אולי זה גם, את מאפשרת לעזור לך? לא מספיק, לא מספיק. לא, לא מספיק, כן. זאת אחת הסיבות שזה עוד לא ממש קרה, כי אני... אבל זה גם מה שאתה אמרת, לחכות. You know, כן. אני לא אוהבת לחכות. צריך למצוא את הדרך פה. אני רוצה לשים את המפתחות לפעמים, לתת את המפתחות למישהו, כמו שאמר לי, איזה מישהו מתוק מהתעשייה. אבל גם... גם להיות הנהגת, אתה מבין? גם לנהוג וגם לתת לאחרים לנהוג. את יודעת, אני... אגב, אני לא נותנת לאף אחד לנהוג באוטו. לא, אני נותנת, אבל אני לא אוהבת לשבת ליד הנהג. אז אני אגיד לך משהו ככה, אולי... וואי, יצאתי מפה ממש... מה? מותשת? סתם. לא, אז אני רוצה להגיד לך משהו ככה, גם למאזינים ולצופים, לקראת סיום, את יודעת, סבתא שלי... או. סבתות, אנחנו אוהבים סבתות, נכון? אז הייתה לי סבתא נפלאה, סופיה, רומניה טובה, וסבתא שלי, כשהייתי בן 10, ישבנו במטבח ודיברנו ואכלנו צהריים, והיא בינתיים היא שטפה את הכלים. ותוך כדי שיחה נפלה לה צלחת, והיא נשברה, ושברה עוד סט צלחות בפנים, ואני אמרתי לה, יו, סבתא, הצלחות נשברו. ואז היא אמרה לי, חמודי, מי ששוטף כלים, גם שובר אותם. וזה שיעור לחיים. כשאת משחררת למישהו, הוא גם יעשה לך תקלה אולי, אבל הוא גם יעשה לך טובה. לגמרי. וזה חלק מעניין לדעת לשחרר, כי כתובת גם לי יש צוות שמקיף אותי, שעובדים איתי, נהלת כספים, ועוזרת אישית, וכל מיני אנשים. כן. אנשים מדהימים, אני אוהב אותם, הם אוהבים אותי, לפעמים חלקם עושים טעויות ותקלות, אפילו תקלות שעולות הרבה מאוד כסף. אני אף פעם לא באמת כועס, כי אני אומר, רגע, הם רוב הזמן מנקים לי את הכלים, הם מסדרים לי, עוזרים לי וזה, אז מה לעשות שפעם הם גם מפשלים, זאת אומרת, אני חושב שזה בדיוק, אני אומר את זה לך, אבל גם למי שמקשיב לנו, הגבול הדק הזה בין לשחרר ללהחזיק, שכשאני חושב שברור, כשתמצאי את השביל הזה שבו את אומרת, אני משחררת ואני נוחה גם עם תקלות שיקרו, אולי לזה שהפקדתי בידיו את המפתחות, כן, אז יקראו דברים טובים. כן, העניין הוא באמת לעבוד ביחד, זה לא שמישהו צריך לנהל לבד. כן, זה כן. זה חיבור, זה נכון. באמת לעשות את נכון. המודעה המשותפת הזאת. תגידי, למרות שהגיטרה שלך נשארה באוטו, אני יכול לקבל לך איזה הקפלה של השיר החדש, איזה ככה בית, טעימה? השיר החדש. או אם בא לך שיר אחר שהוא נוח לך. אז אני ממשיכה, ורגליי כואבות קוצים. לא מבטרת על חלומות ורודים, לא מבטרת על חלומות ורודים.
Yeah, איזה שיר, חפשו את השיר ביוטיוב, ספוטיפיי ועוד פלטפורמות. לאה שבת, תודה רבה רבה שבת, היה לי לעונג לשוחח איתך, באמת, באמת מקסימה, כמו שחשבתי, כמו שחשדתי. אני לא מכירה אותך ואתה מדהים. תודה, איזה כיף לשמוע. לא חשבתי עליך כלום קודם. תודה, תודה. ועכשיו אתה ממש... הכי כיף זה להפתיע אנשים. אז תודה שבאת, ואם אהבתם את הפרק, אנא הפיצו אותו לכל עבר, הוא נמצא בספוטיפיי, יוטיוב, ערוץ 13, ועוד פלטפורמות נוספות, הפיצו לאנשים, דרגו את הפרק, ואגב, אם תרצו לבוא וישמוע את הרצאת הרשימה, אני נמצא בקרוב בזאפה, חיפה, זאפה הרצליה, ותיאטרון המסילה בפתח תקווה, חפשו פרטים באתר של יובל אברמוביץ'. תודה רבה, ולהתראות. עוד יותר יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אודיו.